לאן זה? אני עוזבת. חבר שלך לקח לי את הכוחות והעיף אותי מכנן. צריכה לחשוב על זה לפני שגנבנו את השבוע. באמת כזאת טיפשה שאת רק עושה את עצמך. סליחה? רואה שלוק אפילו לא סיפר לך, מסכנה. לפני שהוא עשה לי תרגיל, הוא הבטיח לי שנעזוב את כנען, ונעבור לממד אחר להמשיך מחדש את שושלת המליפיקים. משקרת. נלך אליו עכשיו. תראי שכל הדברים שלו ארוזים. אגב, גם אחותך החמודה עדה לתוכנית הזאת. אני יודעת שזה קשה להאמין, אבל אם תבקשי ממנו להראות לך את הזיכרון שלו, תראי שאני צודקת. אני מתכוון לוותר עלייך ולעבור לגור איתי. לתמיד.